אלברט אברהם בן שרה. אז הרבי כותב היום ביום יום בשם אדמו"ר המהר"ש, אדמו"ר הרביעי של חב"ד, שהוא, אדמו"ר המהר"ש, סיפר זה לבן שלו, לאדמו"ר הרש"ב, שאדמו"ר הזקן, כשהוא כתב את הספר לקוטי תורה ותורה אור, אז כשהדפיסו את הספר הזה, זה לקוח מ-2,000 מאמרי חסידות של אדמו"ר הזקן. מתוך ה-2,000 מאמרי חסידות נלקחו המאמרים שהם מרוכזים בספרים האלה. הרבי באחד ההזדמנויות דיבר על הנושא הזה, על האמרה הזו, ואמר שבעצם מה שהאדמו"ר המהר"ש רצה להגיד לבן שלו, זה כמו שאנחנו יודעים שבעולם, לגבי התורה כתוב 2,000 שנה קדמה תורה לעולם, אז פה זה 2,000 מאמרים קדמו לספר לקוטי תורה ותורה אור. ופעם דיברנו על מה זה 2,000, הרי זה לא היה זמן לפני הבריאה, אלא יש ל-2,000 האלה כמה פירושים. אחד הפירושים זה 2,000 מלשון שני אלפים, אלפך חוכמה ואלפך בינה, זה אריזל מפרש ככה. יש מפרשים 2,000 יש 2,000 דרגות של צמצומים, 2,000 שנה מלשון שינויים, לא שנה מלשון זמן אלא מלשון שינויים. העולם, מהרגע שהקדוש ברוך הוא החליט לברוא את העולם עד שנברא העולם, היה צריך לעבור בעולם 2,000 שינויים. גם במאמרים של אדמו"ר הזקן היה צריך להיות צמצומים שונים במאמרים, רק את המאמרים שיכולים לרדת לרמה שלנו, אותם אדמו"ר צמח צדק הכניס לספר הזה לקוטי תורה ותורה אור. בהלכה, אנחנו לומדים שני הלכות ליום, אז היום הרי זה פורים קטן, מה שנקרא, אז היום י"ד באדר א' נקרא, אדר ראשון, נקרא פורים קטן. ויום ט"ו בו נקרא שושן פורים קטן. אחד הדברים זה לא רק שמות, אלא יש לזה גם מגבלות הלכתיות. בימים אלו לא אומרים תחנון, דבר ראשון אנחנו לא אמרנו תחנון בתפילה, וגם מחר לא נגיד תחנון, גם במנחה היום לא נגיד תחנון. החל מתפילת מנחה של ערב, של י"ג באדר. הימים האלה הם ימי שמחה, ואין מספידים בהם, ולא מתענים בהם. אפילו חתן ביום חופתו לא מתענה בימים אלה. בפורים קטן ולמחרתו בשושן פורים קטן מרבים מד בסעודה. כי כמו שהשולחן ערוך שמסיים את ההלכות של אור החיים, הוא מסיים את זה בלחות פורים פורים ופורים קטן, אז הוא מסיים את זה בטוב לב משתה תמיד. הרבי באחד ההזדמנויות הסביר שכדי שיהיה הלב, הסעודה, איך שהוא מסוס, בכלל, לא רק בפורים, כדי שהסעודה תהיה סעודה שמוכנה עם קדושה קצת, אז צריך להכניס במטבח קדושה. איך מכניסים בקדושה במטבח? בזה שבנוסף למאכלים הכשרים שמכניסים שם, את כל המוצרים הכשרים שמכניסים כדי לבשל, שכל אחד, כל אישה במטבח שלה, שתשים איזה קופת צדקה קבועה לקיר, לא קופת צדקה ניידת, אלא שזה חלק מהמטבח, שזה קבוע בקיר, זה חלק מהמטבח. אז בכל מטבח, שיהיה גם כן קבוע קופת צדקה, שזה מוסיף בקדושה של המטבח, ובטעם הטוב של האוכל כנראה. בתפילה אנחנו, בתפילה אנחנו בהודו, אבל כבר עברנו את שני הקטעים שהסברנו שזה אותם דוד, אמר דוד המלך, תיקן דוד המלך, ואנחנו לקחנו את זה לא מתהילים, אלא לקחנו את זה מדברי הימים, כמו דברים שהסברנו בעבר על הנושא.
אחרי זה התחלנו ראינו על שני פסוקים שמוסיפים עליהם, על קטעים האלה מוסיפים שני פסוקים, רוממו השם אלוקינו וישתחו לאדם רגליו, רוממו השם אלוקינו וישתחו להר קודשו כי קדוש השם אלוקינו. זה דיברנו אתמול, שמה זה רוממות. האדמו"ר המגיד ממזריץ' מסביר מה על הבן אדם הפשוט ירומם את הקדוש ברוך הוא. כל מה שנגיד זה הרי לא נגיע לקצוץ של מה שזה. אבל פה זה החסד שהקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים שהחסד שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, שלמרות שאנחנו אנשים שלא מבינים מי מבין בקדוש ברוך הוא בכלל, אנחנו לא מבינים בו, החקר אלוקה תמצא, לא מחשבותיי מחשבותיכם, לא דרכי דרככם, אבל האבא, כשהילד שלו לא מבין במהות שלה, בפרופסור הגדול, אבל בעצם זה שאומר, הילד אומר, יש לי אבא פרופסור, עושה לו, נותן לו חיוך. אז הקדוש ברוך הוא, זה מה שאנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא מחכה לזה שנרומם אותו. וממשיכים, והוא רחום יחפר אבון ולא ישחית, שריבה להשיב אפו ולא יאיר כל חמתו. עכשיו, זה פסוק. הפסוק הזה אנחנו אומרים בתפילה שלוש פעמים, פעם בהודו, פעם ביחבוד, ופעם שלישית בהובה לציון. למה אומרים את זה שלוש פעמים? אז אחד ההסברים למה שאומרים את זה שלוש פעמים, כי עבור רחום יכפר עבור מולי השחית, ובא להשיב אפו לא על כל חמתו, יש שם 13 מילים. אז מקובל שה-13 מילים האלה הם כנגד 13 מידות הרחמים. וכשאומרים את זה שלוש פעמים, זה רומז ל-39. שלוש פעמים 13, 39, שזה רומז למלכות, שבאדם, אם חס ושלום צריך לבוא, אז אנחנו אומרים, והוא רחום שהקדוש ברוך הוא ירחם אותנו, שאנחנו לא צריך לקבל את האנשים האלה. לכן אומרים את זה שלוש פעמים. אז הוור רחום הזה זה חלק מה... שלושים מלכות, כשמלכים, יש אחד העונשים בתורה זה מלכות. והמלכות זה 39, ומי שזוכר בערב יום כיפור, שאנחנו לוקחים את המלכות, אז אומרים את הפסוק הזה, והוא רחום, יחפר אבון ולא ישחית, ובא לשיב אפו ולא יהיה כל חמתו, אומרים את זה שלוש פעמים, כדי להזכיר את העניין הזה. אז זהו, אנחנו מבקשים הקדוש ברוך הוא שלו, שאנחנו נזכה להיות כמו שצריך. שיהיה לנו יום טוב, שבת שלום.